חברים, ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של ישראל בידור. זה בדיוק הזמן ללחוץ על הפעמון ולהירשם לערוץ היוטיוב שלנו. אז רגע לפני שנתחיל במהדורה המטורפת שהכנו עבורכם, נזכיר שהתוכנית אינה בחסות ארוויק, מוצרי ניחוח לבית, והפעם באולפן שלנו ניחוח יסמין ופרחים. ועכשיו, בלי יותר מדי חפירות, נתחיל עם החדשות המעניינות. רגע, אין, לאן את ממהרת? אין, לאן, אב? והצופים שלנו יאהבו את זה יותר, שימו לב. בין כל המינויים שיגיבו לפרק הבא שלנו ביוטיוב, אנחנו נגריל שני מארזים של מותג הקוסמטיקה טוני מולי. אז לחצו על הפעמון, יירשמו כמנויים ויתחילו להגיב ממש עכשיו. טוב, עכשיו אני יכולה להמשיך את כל הטוב שהיה לנו באולפן ולעבוד אותך. יאללה, קדימה. את יודעת, אן, מאז שהכרת לי את כל הטיקטוק הזה, אני באמת, אני לא מצליחה להפסיק. את שוכחת שסטפן זה שהכיר לי אותו רק יום אחד לפנייך, ומאז גם אני מכורה לרוני. טוב, את צודקת, אני פשוט כבר כמה ימים, אני באמת מוצאת את עצמי עושה קולות של אילנית מאחד המאה ואחד. הרחבתי אותך, אני התגעגעתי. אז ממש ממש בשבילך הבאתי את התמונה הבאה, קליטי. זאת המשפחה שלה, לא? כן, כן, משפחה יפה, נכון? מאוד, במיוחד הבחור הצעיר שם, שאי אפשר לפספס. נכון, זה הבן שלה, הוא חגג ממש אתמול יום הולדת 16. די, נו, חבל שהוא רק בן 16. סבלנות, אין, סבלנות, כי גם הוא יום אחד יהיה גדול, בדיוק כמו הבחור מהאייטם הבא. את מכירה איזה שמעריץ כזה, מעריצה מישהו שהוא קטן, ואז פתאום כשאתה גדול אתה הופך להיות חבר טוב שלו? לא, אבל יש לי תחושה שתכף אכיר. נכון, קלטי, את מזהה? היי, זה עומר אדם. נכון, אבל את מזהה את הבחור לידו, הקטנצ'יק. בן זיני? די, אני לא מאמינה. יפה, טוב, אני אסביר. לפני 6 שנים בעברו הגיע עומר אדם לשמח את משפחת זיני, במהלך חגיגות הבר מצווה של האח הקטן של בן, וזה ממש התיעוד. גדול, אימאלה. טוב, תקשיבי, נראה לי שאיך שמסתיימת הקורונה, אני בהופעה של עומר אדם. אני מבטיחה שאחרי הקורונה אני אקח אותך איתי להופעה שלו, אבל בינתיים תסתפקי בנטפליקס. יש לך, אגב, המלצות לאיזה סדרה טובה? בינג' כזה של קורונה? אני לא יודעת, אני בעד תוכניות נוסטלגיות, האמת. כמו מה, למשל? המורדים, נגיד, כמעט מלאכים. יואו, אהבתי כמעט מלאכים. וואלה, זה רעיון טוב. את יודעת, אם אנחנו כבר מדברות על כמעט מלאכים, אז תדעי שאתמול אני ראיתי את ניקולס, כן, כן, השחקן הראשי של כמעט מלאכים, שימי לב. רגע, לא הבנתי, לירון, מה באמת הקשר? שירה היא הוציאה סרט חדש בכיכובה לנטפליקס. ניקולס, שראה את הסרט, הוא פרגן לה, ואמר, הסרט מדהים, והפרשנות של השחקנית פשוט מדהימה, הוא אפילו תייג אותה. איזה אלוף, תקשיבי, כל הכבוד לו וגם לה. כן, גם יש לי חידות בשבילך. מה, איזה חידות? חידות, שימי לב. מה הדבר הכי קיצוני שפרידה מחבר גרמה לך לעשות? וואו, רגע, שנייה, תני לי לחשוב, חוץ מלבכות ולאכול גלידה ולגשדר. לא, משהו קצת יותר קיצוני. אני אחשוב על זה. טוב, אז בזמן שאת חושבת, אני אראה לצופים את הסרטון הבא. זה נראה שהפרידה דחפה אותך לעשות את הכושר ואת החיטוב. חד משמעית, כן. כי הייתי בתתית כזאת. אמרתי, ככה לא רצו אותי בחיים, ואנחנו קרובים לקיץ וזה, אני לא אעשה חיתוב, אני לא אכנס בעצמי. כאילו, נתן לי דרייב שכאילו, הוא זרק אותי, חכה נשמה, תמתין. ואז... כן. אז חודשיים אחרי שאנג'ל ברנס מלהקת פורמולה וקטריס נפרדו, אמש במהלך לייב עם חברה, פלטה אנג'ל שקטריס נפרד ממנה ובגלל זה התחילה תקופת חיתוב משוגעת. אן, באמת שתדעי שאני באופן אישי, אני חושבת שלא צריך לעשות דברים בגלל בחור או בגלל מישהו, אבל אם זה עושה לה טוב, אני באמת בעד. אני אומרת לגרום לו להצטער ולהמשיך הלאה. טוב, אז בואי פשוט נמשיך הלאה לטיפ הבא. בוקר טוב לכל האוהבים של ישראל בידור, הנה טיפ קטן ממני איך להעביר את הבידוד בכיף. תשקיעו באוכל, סבא, יש לו ככה בזמן עכשיו, תשקיעו באוכל. איפה הביצים? והחלב? והגבינות, איפה אין כלום? טוב, עם הטיפ הזה של יעל אלי, אנחנו מסיימות את המהדורה של יום שני וממשיכות לאימון אישי. אז שימי עלייך בגדי ספורט. אני סמן. וקדימה. ניפגש. בונה לירוני, את היום דפק תופעה. אהבת, כן? של החיים, כאילו לא ילדת לפני 11 חודשים. לא, ילדתי, יש לי גם הוכחה, אבל... זהו, אז תשלחי לי את נראית פצצה. כן, טוב, תמי, ברור, עד שסוף סוף יש לנו אימון אישי. כן. אז חייב, קודם כל הולך להיות לנו היום לירון, אימאלה. לא, אני פחות מסכימה איתך, כאילו. למה? כי אימון עכשיו, לא בטוחה שאני... מה יש לך? זה הכי כיף בעולם, גם כל הבידוד הזה מול הטלוויזיה, קצת לזוז, להזיז. לא יודעת, אני מעדיפה להישאר
בפוזה הזו בדיוק, ליהנות מהריח היסמין והפרחים של האירוויק פה באולפן, לשבת לי בסבבה, מה? שירי, את עצלנית לי, רון. מה אני צריכה יותר מדי? מבטיחה לך שאחרי האימון הזה את תודי לי, ולא רק את, גם אתם בבית תודו לי, כי מי שהולך להעביר לנו את האימון הוא לא אחר מנתי אבידן. לא? כן, כן. אז זה שכנעת אותי, תראי, אני טובה בספורט אחת. רגע, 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 לאן את רצת? אבישי כהן. די, הוא איתנו פה עכשיו? כן, כן, ממש. כי אני ממש חייבת לשאול אותו לפני הכל, איך זה לעבור מבית לבית, את מבידוד לבידוד. כן, בדיוק. אז בוא נעלה את נירו. ניר, מה שלומך? אני בטוב, אני בטוב מאוד. מתרגל, מתושש, ישן, אוכל, יש לי מים חמים כשאני רוצה. אז סבבה לך בבידוד, כאילו לא, עדיף מהאח הגדול, אתה אומר. ניר, יש לנו כמה שאלות אליך. כן. אז ככה, תתכונן עליהם טוב טוב. שאלי על נועם. אפשר, כן? חייב לשאול על נועם. נועם, אני לא יודעת אם אתה יודע את זה, אבל שהיית בתוך בית האח הגדול, היא סיפרה בלייב כשהיא תחכה לך עד שתצא מהבית. היא באמת חיכתה? דיברתם מאז? בטח שדיברתי עם נועם. ועוד פעם, אתם יודעים, יש קורונה, ככה אי אפשר באמת להיפגש. יותר מדי, ואני ונועם מדברים, ואנחנו, כשיתאפשר, אנחנו גם ניפגש. וכשאם יהיה מה לעדכן, אנחנו, אני מבטיח לעדכן. מהמם, ומה אתה חושב באופן כללי על זוגיות בבית האח הגדול? תראו, זה אפשרי. אני בטח לא נכנסתי לבית האח הגדול כדי לחפש זוגיות. זה לא פשוט, ואני חושב שיש הבדל בין מה שקורה בתוך האח הגדול, כי זה באמת עולם נפרד לחלוטין מעולם החיצון, לבין מה שקורה אחרי זה שככה אתה חוזר לעצמך. זו, אבל מצד שני, עדיין יש שם בני אדם. כשאתה אוהב מישהו גם בתוך הבית, אתה אוהב אותו גם בחוץ. אבל אתם יודעות, המציאות היא יותר מורכבת בחוץ, אני חושב. אותי ממש מעניין, כי לפני שנועם נכנסה לבית האח הגדול, היה שם רגעים אולי שחשבת על זוגיות עם מישהי אחרת, אולי רות ככה. עשתה לך שם איזה משהו בהתחלה עם מה שאני זוכרת? אני מאוד מאוד אוהב את רות. והיא הייתה, אני חושב, הדמות הכי משמעותית בשבילי באח הגדול. וכמובן, כמובן, שאני ורות מדברים המון אפילו. ואת מדעת, אין לי תשובות טובות עכשיו לתת על הדבר הזה, אני עדיין מעכל את החוויה. ימים יגידו. נירו, תודה, תודה רבה שהיית איתנו, נעמת לנו מאוד בפייסטיים, פעם הבאה, בעזרת השם, שיגמר הכל, נזמין אותך אלינו כמו שצריך. מה עכשיו? עכשיו זה הולך לקרות. מה הולך לקרות? האימון שלנו. עכשיו, נתי? עכשיו, נתי אבידן. קבלו אותו במחיאות כפיים סוערות שאין, אבל חמישה אנשים באולפן כפיים לנתי, מרפקים, מרפקים, נתי, מרפקים. מה אתה הולך לעשות לנו פה היום, תגיד? מה אני הולך לעשות לכם? טוב, היום מה שאנחנו הולכים לעשות לבנות, אני הולך לקרוא להם את הצורה. עליה. אני הולך לתת להם קצת להזיע. אבל נתי, אתה יודע, עכשיו ברצינות שבתקופה הזאת שבבית, אני יכולה להגיד לך, שדווקא זה שאתה עושה לנו פה אימון, זה יכול לעזור מאוד לאנשים בבית, כי הם מחפשים קצת להוציא, לעשות כושר, להוריד את כל האוכל, וגם קצת לנפש, לעשות דברים אחרים חוץ מלשבת בספה ולראות טלוויזיה. תראי, ביום-יום אני עושה את זה כל יום. אני מעביר את זה למתאמנים שלי היקרים, באינסטגרם, בזום, בפייסבוק, אנחנו משתדלים. את יודעת, להיות במצב הנוכחי ולתת כמה שיותר, לעשות מהלימון לימונדה, כמו שאומרים. והיום באתי לעשות מהתפוז תפוזינה. מה שאתם עושות, קודם כל, תרגיל ראשון, ידיים על האגן, אנחנו מתחילים סובב טיפה, לחיים את הגוף, תחום אחד של 2 מטר אחד מהשנייה, שחס ושלום, חס וחלילה. קצב, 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 10, טוב מאוד, 9, מעולה, אני אשים לי פה סטופר, 7, 6, 5, 4, 3, בנות, אני מתחיל לפתוח ולסגור רגליים. יש! טוב מאוד! התחלנו כפיפות בטן בעוד 3, 2, 1, צאו לדרך! It's my life. הריח פה ממש טוב, שמתם פה משהו מיוחד? ארוויק, ארוויק. ארוויק?
ארוויק, שיחקתם אותה, חבר'ה. אני אגיד לכם מה אני מרגישה, שהבטן שלי נשרפת מבפנים כמו אש אני מרגישה. גם אני מרגישה שנשרפתי כבר ובאתי מחדש. תקשיבי, אני חושבת שאנחנו צריכות להתחיל ככה כל יום צילום של כל לייב שיתחיל באימון. אני חייבת להגיד לך שאני מרגישה את האנרגיה בגוף עולה. כאילו זה עושה ממש טוב. אולי נזמין את נתי לפני שידור כל הזמן ונתחיל. חשבתי היא באה להגיד אולי נזמין פיצה לפני שידור. I see the sun, it's shining, I can feel the good vibe. I can feel the way you coming closer, I get good vibes. Girl, I just wanna hold you tight, and it's under the sunlight. Yeah, I can feel the good vibes, yo. So lately I've been thinking about your blue eyes. Yeah, do you still remember we had good times? Still waiting for the weekend, I wish you'd be mine. Yeah, cause we're gonna hit the beach and I can feel the sunshine. And I can do this over and over, over and over, over and over again. Yeah, cause when I see the sun is shining, I can feel the good vibes. And I can feel the way you coming closer, I get good vibes. And I just wanna hold you tight. And there's another sunlight, yeah, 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 yeah. So, we gotta keep the love together. Gonna make love so much better if you feel the beat. Come on, baby, I want you to come closer. Cause, baby, I wanna be there with you, yeah. I wanna feel it with you, yeah. Cause when I see the sun, it's shining. Girl, I can feel the good, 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 good vibes. Cause when I see the sun, it's shining. I can feel the good, good vibes. Girl, I can do this over and over. Yeah, over and over again, again, again. Cause when I see the sun, it's shining. I can feel the... I can feel the way you coming closer. I get, yeah, yeah. Now I just wanna hold you tight. It's another sunlight. Yeah, cause when I see the sun is shining, I can feel the good, good vibes. Hello, yes. Nadav. אנחנו דורשים עוד שיר, כן. טוב. Okay. המחשבות לא נותנות לי לישון בסלון שוב בוהה בשעון שלא זז כבר נהיה מאוחר ומחר ממשיכים לשני בלעדייך מרגיש רגני הכל עצוב וזה לא אופייני לי ולך אם היה לי האומץ לומר אולי נדבר מאוהב בך יותר ויותר והלב לא מוכן לשחרר אותך תגידו לי על חיוך שכזה איך אפשר בלילות שוב פורק לפסנתר כל משפט שיוצא רק זוכר אותך כבר ניסיתי הכל ועכשיו את לא אז עוברים הימים מחפש שוב דרכים להרשים אבל אני לא מאשים אותך כשעזבת ולקחת את הכל ואמרת שאני תמיד מרוכז בעצמי אני לא מוכן לדמיין שוב עם מי את עכשיו כי הוא הכל בכל כך פתאומי אז אולי מאוהב בך יותר ויותר והלב לא מוכן לשחרר אותי
אותך תגידו לי על חיוך שכזה איך אפשר לבטר בלילות שוב פועק לפסנתר כל משפט שיוצא רק זוכר אותך כי כבר ניסיתי הכל ועכשיו את לא כאן לא מוכן לשחרר אותך כי כבר ניסיתי הכל ועכשיו וואו